מאז הקורונה, לצאת מהבית נהיה קצת מורכב. היי. זה מתחיל מהבייביסיטר. נמשך במונית. אתם חולים? הייתם חולים? מישהו נתן לכם מחלה לאוויר? היי, מה תרצו להזמין? בקיצור, החלק הכי כיף ביציאה נהיה לחזור הביתה. להוט. ועכשיו זה לא רק הסדרות שאני אוהבת, זה גם כושר, איפור, בישול. תכלס, אני בכלל רוצה לצאת מהבית. אני? אוי. עם הוט כיף להישאר בבית. ועכשיו עם עולם חדש של פנאי, כושר והעשרה. There's no place like hot.